19 שנים אחרי רצח רבין ונראה כי לא למדנו כלום. היום התפרסמו ברשת הפייסבוק תמונות של נשיא המדינה ראובן ריבלין והשרים ליבני ולפיד כשהם לבושים במדי אס.אס. המשטרה כבר הודיעה כי תפתח בחקירה, כתבתה של יאנה סורדנה. ההסתה <עשתה> באינטרנט שהולכת וצוברת תאוצה בחודשים האחרונים קיבלה היום ביטוי חדש ומעורר סלידה. חשבון פייסבוק פיקטיבי שנפתח במהלך היום וכעבור מספר שעות הוסר, הציג את תמונותיהם של מתנגדי חוק הלאום לבושים במדי אס אס. בתמונות נראו הנשיא ראובן ריבלין, שר האוצר לפיד, שרת המשפטים ציפי לבני ומפכ"ל המשטרה יוחנן דנינו. כל זה תחת הכיתוב האנטישמים שמתנגדים למדינה יהודית בארץ ישראל. זה נורא כי ההסתה הזאת, היא, היא, אנחנו ראינו גם מה התוצאות שלה, אנחנו גם רואים מה היא עשתה וההיסטוריה שלנו מלאה בדוגמאות ואנחנו כולנו חייבים להבין שכולנו צריכים לשתף פעולה ולהילחם בחורמה בהצתה הזאת. בעקבות התמונות קרא השר לביטחון פנים ליועץ המשפטי לממשלה להורות על פתיחת חקירה מיידית בנושא כמו כן, עוד לפני זה המליץ אהרונוביץ' לראש הממשלה על שילוב זרועות גורמי הביטחון והאכיפה במיגור התופעה. בדף הפייסבוק שלו כתב, מדובר בחציית קו שחור ואני רואה בחומרה רבה את הפרסומים הללו. כולנו זוכרים היטב לאן הובילה בעבר הסתה מסוג זה, ועלינו לפעול במהרה למציאת המעורבים בפרסום והבאתם לדין. פרסום התמונות גינו גם במפלגת העבודה תוך קשירת המקרה לרצח רבין. גם אז ההסתה, בדיוק כזו שאנו רואים היום, היא זו שהובילה לאסון. האינטרנט הפך לזירה נוחה ונגישה להסתה ללא גבולות שמתרחשת כאן לאחרונה. ביטויים גזעניים ופוגעניים, קריאות לרצח הן כלפי חברי הכנסת היהודים, הן כלפי הערבים. הבעיה היא כי לא תמיד ניתן לאכוף הסתה ברשת מה גם שאי אפשר לעקוב אחרי כל המקרים כשמדובר באלפים. רשתות חברתיות נתפסות היום כאיזשהו אמצעי עיקרי לביטוי אישי. התוצאה של התפיסה הזאת היא שביטויים ברשתות חברתיות, לפחות לפי התפיסה המשפטית המקובלת היום בעולם, הם אמורים להיות מוגנים יותר, כיוון שזה איזשהו מידה מסוימת, איזשהו ביטויים מסוימים שחוסים תחת זכות מאוד יסודית שיש לנו. גוברת התחושה כי מדינת ישראל בחלקים הגדולים שלה הולכת ומקצינה שוב. אולי דף פייסבוק כזה או אחר לא נראה במבט ראשון דבר שצריך להדליק נורה אדומה, אך ההיסטוריה כבר הוכיחה כי אפשר לדעת מאיפה יצא הרוצח הבא.